לפני שאני מתחיל את הסרטון, כמו שאתם רואים, אני כבר בשולחן העריכה, אני כבר אומר, אני מעכשיו מעלה סרטונים ביום שישי, וסרטונים לא רציניים ומצחיקים ביום שני. אמרתי את זה כבר בסרטון אחד, אבל אני מזכיר את זה שוב, למקרה שלא שמתם לב. וכן, אז תראו. מה קורה אנשים? היום אנחנו כאן בסרטון יום שני, שאני מזכיר לכם שזה סרטון מטומטם לפי מה שראיתם לפני הפתיח. אז כן, היום אנחנו נשחק במיקמק. איזה כיף. אז צילמתי כבר כמה סרטונים במיקמק ויצרתי דמות חדשה. סתם. ובעצם צילמתי, אבל זה לא יצא טוב, והחלטתי לצלם לכם חדש. אז כן, זה כאילו עכשיו הפרק הראשון של מיקמק. תגידו לי אם אתם רוצים עוד פרקים. סליחה שאני טיפה מקוזל, או מצונן, או איך שתרצו. ואנחנו הולכים לשחק במיקמק. בואו נלך לאיילנד. לא שיחקתי מיקמק איזה 6 שנים בערך, אז זה ממש נוסטלגיה. היי, עזרא. לואי סופרייז. סופרייז, מודפקה. יש לו גלישה. הולי הל. איזה עולמות יש לי? יחטה? יאללה, יש לך יחטה, אני לא מאמין. איזה יחצן אתה. היחטה של עזרא 345. טיסה 5 345. אני כבר מתבייש. בוא נעבור לקלאב, שיש שם מועדונים. ZXC ו-V. הולי הל. Oh yeah! Yeah! בוא נלחץ את כולם ביחד. איזה גאון. זוהי ומקס החברים הכי טובים, עם ג'ימבו וסני ממציאים משחקים. Otra línea corrió. רב קריות? כן, במקחמת קריות. צברת 95 מטבע אחד. זה כיף. אוללה, פארטי. let's party. שיגעון הריקוד, וואו, איזה שיגעון, התחיל. טרנס. 3, 2, 1, go! יאללה, איזה טרנס, נו. בין הטרנסים. הדמות חוטפת שבת לפי שלה. שבת! תעשה ברייק דנס, אוי. ייי, 2 מטבעות. מה זה? עץ? בוא ניכנס לעץ. שאלה. מונית הטילטיל. לא, המונית טילטיל עברה פה. כן, לעוף על המיקמק, בוא נשחק. איך אני משחק? מה זה? בוא נשחק כבר מקדש. עוללה זה מקדש מסתורי. אתם מבינים איזה סיקרט? גילינו פה ביצת הפתעה. מה זה הטמטום הזה? זה כזה עצוב הדבר הזה. חבר'ה, אל תכעסו עליי, אני פשוט סתם רציתי. יש פה זיקוקים. אני ברצונך לשחק במיקמק דינו. אני אשמח לשגר אנשים עם זיקוקים, אבל בא לי משחק כוכבים, אפשר לספר לכם. זה אזור או משחק, אני לא יודע. המרפסת זה אזור, אני חושב. בין השלבים השונים, מעניין. אני צריך לחפש כוכבים? מיקמקרט, הופה. לא כבר איתי. שיחקתי מיקמק שהייתי קטן. הופה. לא. מסיים המשחק. כן, אז חברים, אין לי מושג מה הפואנטה של המשחק הזה ולמה אני שיחקתי את זה, פשוט סתם רציתי לעשות צחוקים. אז כן, חברים, עד כאן היה הסרטון. אני מקווה שנהנתם, אם נהנתם תתנו לייק, אם מאוד נהנתם תתנו סובסקרייב. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד מהסדרה המטומטמת הזאת, תגידו לי בתגובות. וכן, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.